שלום, אני יערה. חיפה היא העיר השלישית בגודל אוכלוסייתה בישראל. היא נמצאת בצפון הארץ, והאוכלוסייה המתגוררת בה היא מעורבת, יהודית, מוסלמית ונוצרית. בכל שנה, שלושה סופי שבוע בחודש דצמבר, מוקדשים לפסטיבל שחוגג את הגיוון של העיר. הפסטיבל נקרא החג של החגים. באיזו שנה נערך הפסטיבל בפעם הראשונה? את התשובה נגלה לכם בסוף הסרטון. הפסטיבל נקרא החג של החגים, כי הוא נועד לציין את החגים הדתיים של חודש דצמבר. חג החנוכה היהודי, חג המולד הנוצרי וחג הקורבן המוסלמי. את הפסטיבל יסדו עיריית חיפה ומרכז התרבות היהודי-ערבי בית הגפן, במטרה לקדם את הסובלנות והכבוד ההדדי בין הדתות השונות, באמצעות תרבות ואמנות. בכל שנה מגיעים לפסטיבל מבקרים מכל הארץ, צעירים, מבוגרים ומשפחות, שבאים להשתתף בחגיגה צבעונית של אמנות, מוזיקה, תיאטרון, ספרות ועוד. בפסטיבל משתתפים אמנים רבים, מישראל וממדינות אחרות, והוא מציג אמנות מכל התחומים. מתקיימים בו קונצרטים, הצגות ילדים, מופעי רחוב, תערוכות אמנות פלסטית, יריד עתיקות ועוד. בימי הפסטיבל, המוזיאונים בעיר לא גובים תשלום, ונערכים סיורים ברחבי העיר. פעילויות הפסטיבל מתקיימות באתרים שונים בעיר, אבל רובן נערכות בשכונות ואדי ניסנס והמושבה הגרמנית, שכונות שבהן גרים יחד יהודים וערבים. הפסטיבל מזמין את התושבים והמבקרים ליצור יחד. בשנה האחרונה, למשל, נערכו אירועים כמו סדנה ליצירת כרטיסי ברכה לחג, יצירה משותפת של פסיפס המורכב מסלעים, צמחים ואנשים, מסיבת ריקודי סווינג, תהלוכות חג, ואפילו ביקור מיוחד בביתו של סנטה קלאוס בשכונת ואדי ניסנס. בכל שנה נבחר נושא אחר לפסטיבל, והאמנים המשתתפים יוצרים בהשראתו. הנושא שנבחר בפסטיבל האחרון היה חוכמת ההמונים. ועכשיו אגלה לכם את התשובה לחידה מתחילת הסרטון. באיזו שנה נערך הפסטיבל בפעם הראשונה? פסטיבל החג של החגים מתקיים בחיפה בפעם הראשונה בשנת 1993. השנה, שנת 2015, התקיים הפסטיבל בפעם ה-23, בתקווה לעוד הרבה שנים של אומנות, קירוב לבבות וטיפוח השותפות בין התושבים. איך היה השיעור? למדתם משהו מעניין? אילו תרבויות שונות חיות יחד במדינה שלכם? כתבו לנו תגובה באתר hebrewpod101.com. נתראה בשיעור הבא!